סיפרתי לכם פעם, אני זוכר פה ביהוד, הנה, רב אילן נמצא פה, יש לי יד גדול. היינו פה לומדים אצל הרב טורצ'ין עליו השלום, היה שם איזה יהודי זקן, לא יודע אם הוא זוכר אותו, היה שם איזה יהודי זקן שתמיד היה יוצא החוצה, היה מדבר איתנו. אני זכיתי להכין, להניח לו כמה פעמים תפילין. הוא היה אשכנזי כזה, הייתי מדבר איתו. הוא היה מספר, הוא היה יוצא החוצה והיה שותה ערק. הוא היה רוצה לשכוח מהצרות שלו, היה שותה ערק, והיה אסור לו לשתות. לפעמים הוא היה נופל, היו באים מרים אותו, לוקחים אותו פנימה. הוא היה מחביא את הערק בין העשבים, בין הזה, היה יוצא שותה. לפעמים הוא היה נופל, היו באים לוקחים אותו. זה בית חולים גריאטריה, היה שם צמוד לישיבה של הרב טורצ'ין. אז הייתי מדבר איתו. אתם יודעים מה אמר לי? הוא אומר לי, אני נראה לך זקן? הוא אומר לי, אני בן 62. כאילו, מה? אני רק כמו בן 80. הוא אומר לי, אני... היה תחתי עשרות פועלים. אני עשיר גדול. בתחרר שאת ענק. לא נשאר לי כלום בחיים. כל הילדים שלי לקחו, זרקו אותי לפה. אומר לי, הם באים פעם בחודש לבקר אותי, נמצאים שתי דקות ונעלמים. אומר לי, איך אני לא אשתה ערק? תגיד לי, אומרים לי, אל תשתה. איך אני יכול לא לשתות? אין לי חיים, אין לי כלום. תראה איפה זרקו אותי. אמרתי לו, בן אדם, תניח תפילין, עם עולם הזה אין לך, לפחות עולם הבא אין לך. תניח תפילין. אמר לי, כן, אני זוכר את זה מאבא שלי, מה אתה מספר לי, אני אמנם פולני, אבל אנחנו ראינו את זה, אבל אתה לא מבין מה קרה לנו פה בארץ. בקיצור, סיפור, כאב ראש אחד גדול. ילדים שלו בשביל הכסף שלו זרקו אותו בתוך בית אבות. והם חיים עם הכסף שלו, והם באים לבקר אותו פעם, בשלום, אבא, מה נשמע, מה שלך, הכל בסדר? תתנהג יפה, אל תעשה בעיות. ביי. בסדר. טוב שישארת כסף, אבא, אחלה אבא אתה. מה היינו עושים בלעדיך? עבד כל החיים כמו סוס, ושמו אותו באורווה. לא נשאר ממנו כלום, מסכן. ממש ככה, כאב לב. שמו אותו באורווה, סגרו אותו, הלכו. שמו לו קצת חציר, והלכו. נתפס בשכל. זה, איבד את הכל.